אנחנו כל כך שמחים לראות את כל האנשים המקסימים שבאו לכאן הערב, ואנחנו רוצים לברך במיוחד את כל המשפחות, המכינות, החברים, החברות, העצים והכוכבים שהצטרפו אלינו כאן בשדה הדלתן או הדגן של עמי בכפר אוריה. אנחנו מקווים שכולכם נהנים מהמסיבה, ואנה תזכרו, לא משנה מי אתם או מה אתם עושים כדי לחיות, למרוד, לשרוד, יש כמה דברים שחשובים לכולנו באותה עמידה, לנו, לאתי, לאירן, לכולם, לכולם! כשאתם מוצאים מישהו, תחזיקו באישה הזאת, תתפסו את האיש הזה, תאהבו אותם, תאחזו בהם, תגלו, תקבלו, תגדלו עם האנשים האלה, תנו להם אהבה, תנו להם טבעת זהב או דג זהב, כי חשוב שיש מישהו לחבק, לנשק, לשקשק, להתווכח, לשמח. I need you.